בבחירות 2009 על שלושת המגדלים של עזריאלי. מה אתה רוצה לשחק עכשיו? אנחנו נשחק משחקים, אוקיי. אוקיי, קודם כל נזכיר לכם שעה ורבע לפני המדגם. כל מה שתראו עכשיו במשחק הקרוב שלנו מבוסס על הסקר האחרון של חדשות 10, שנערך על ידי מכון דיאלוג בפיקוח קמיל פוקס, פרופסור פוקס, ביום שישי האחרון. לא מדובר במדגם עדיין. זה, מדגם זה עוד שעה ורבע. אני אתן לכם רק תזכורת קצרה לגבי מה היה באותו סקר. מדובר על סקר. הליכוד 27 מנדטים, קדימה 25, ישראל ביתנו 19 מנדטים, שוב סקר, סקר בלבד, הסקר האחרון שלנו, והעבודה מתרסקת שם ל-14 מנדטים, ש"ס 9, יהדות התורה 6. זה רק ככה כדי שנזכיר מהו החומר שאיתו אנחנו משחקים את המשחק הבא, שהוא לא כל כך משחק, הוא משחק הקואליציה, הוא עתידנו כאן במדינה הזו. אז אנחנו ננסה עכשיו, בעזרתכם רבותיי, בעיקר רביב, פרשננו הפוליטי, לראות מה הם הכלים העומדים בפני מי שאם וכאשר צריך להרכיב את הממשלה הבאה. נאמר, לפי הסקר שלנו כידוע, זה אמור להיות בנימין נתניהו. אם בנימין נתניהו יוצא הלילה הזה עם משהו דומה כמו 27 מנדטים, ואנחנו נתחיל אולי דווקא במה שאתם אומרים, הוא לא סס לעשות, הוא לא סס להקים ממשלה ימנית, אבל בכל זאת אולי זאת תהיה האופציה הקלה שתעמוד בפניו. אז אם וכאשר, קודם כל נאמר, הוא אמר לשס והבטיח שהוא יפנה אליהם קודם. אם וכאשר אביגדור ליברמן מצטרף אליו, שימו לב, אנחנו מתקרבים כאן לרף ה-60 לאמצע הכנסת, שזה אומר כמובן קואליציה. אנחנו רואים שנתניהו בקלות יכול להוסיף לקואליציה שלו, נאמר חרדים, נאמר את האיחוד הלאומי, אם באמת יקבלו 4 מנדטים, זה סקר בלבד כידוע, הבית הלאומי לפי הסקר מקבל 2 מנדטים, עובר את אחוז החסימה, אז נתניהו כבר ב-67 רביב, שזו ממשלה אולי לא הצרה בתולדות ישראל, אבל בהחלט ייתכן הימנית ביותר בתולדות ישראל. כן, אבל תן לי לשנות לך טיפה את מהלך העבודה שלו. אם תוכל לקחת בחזרה את ישראל ביתנו ואת האיחוד הלאומי, כן, כי אותם הוא לא רוצה, הם קצת קיצוניים מדי בשבילו. הוא רוצה את השותפות הטבעיות. ש"ס, יהדות התורה, הבית היהודי, זה בייס. זה הבסיס של נתניהו כדי לא להיות תלוי מדי בעבודה וקדימה. העבודה במספר הזה, על פי נתניהו, עכשיו אני אומר, היא לא מספיק גדולה כדי להיכנס ולעבוד את ממשלת האחדות. ולכן... הנה, 58 בלבד. נכון, ולכן הוא צריך להחליט בין איווט לקדימה, ויכול להיות להביא גם את איווט וגם את קדימה, ולהשאיר את ברק בחוץ. אז בוא נצרף קודם כל את קדימה, במקרה כזה. קשה לצרף את ליבני, כי ליבני, כמו שהיא דיברה היום, דיברה בצורה שקשה לה להיכנס פנימה, להוציא... גם את העבודה קצת קשה לצרף לקדימה, זה לא כל כך נדבק. סליחה, לישראל ביתנו. נכון, אני אומר, בגלל זה כנראה שהעבודה לא תוכל להצטרף במצב כזה, כנראה שהחזית שם נגד ברק תהיה חזקה מדי, גם הוא אמר את זה בעצמו, ואז יש לך ממשלה כבר ימין, וכדי להפוך אותה לממשלת אחדות, צריך לתת לליבני פיתוי מספיק גדול, כדי שהיא תוכל לבוא ולהגיד, למרות שאמרתי שנתניהו לא ראוי להיות ראש ממשלה, למרות שאמרתי שהוא קיצוני וזה לא דרכי, עדיין הוא הבטיח לי שהוא ילך בדרך השלום, ולצרף את קדימה, ממשלת אחדות רחבה מאוד. טוב, בואו נעזוב את נתניהו, יהיה לנו עוד הרבה לדבר על זה במהלך הערב. וננסה להרכיב ממשלה בראשות ליבני. כמובן, התנאים האלה עדיין לא נותנים את זה, אבל בהנחה שאפשר יהיה להגיע להפרש קצת דומה לטובת קדימה וציפי ליבני בסופו של דבר, אז בואו נאמר שהיא מנסה להקים ממשלה. למי היא הולכת קודם? העבודה, היא מכניסה את העבודה קודם, לברק לא תהיה שום ברירה גם אם הוא לא כל כך אוהב את זה, ואני אומר מראש, זו משימה כמעט בלתי אפשרית, לא ישראל מימון פה ולא אלדד יניב ביחד לדעתי יצליחו לעשות אותה. עכשיו היא הולכת לאיווט ליברמן כאמור, מציעה לו חצי עולם, את מימוש האג'נדה האזרחית וכל מה שאמרנו. עם העבודה, איווט ליברמן עם העבודה. כן, היא מכניסה את ישראל ביתנו, עכשיו צריך ללכת או לליכוד ולהגיד להם, חברים, תראו, יש לי כבר ממשלה, כמעט ממשלה, ואני יכולה להכניס אולי את ש"ס, אולי את זה, נתניהו, אני היחידה שאני יכולה לעמוד בראש ממשלה שאתה נמצא בה וברק נמצא בה, זה מה שהציבור רוצה, להכניס את הליכוד בכוח, או להכניס את יהדות התורה ומרץ, מאוד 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 קשה, ולכן אנחנו כל הזמן אומרים... מרץ וישראל ביתנו. מאוד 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 קשה. איך שאתה לא מסובב את זה. זה כמעט בלתי אפשרי. זה מאוד מאוד קשה. אם המדגם שהתפרסם אצלנו עוד שעה לא יראה שבאמת ליבני עלתה בצורה משמעותית, כמעט בלתי אפשרי. טוב, זו רק ההתחלה, אנחנו עוד נחזור לעוד הרבה אפשרויות בהמשך, מיקי. בוא יעקב, תצטרף אלינו כאן.